חרקים. כולם הלכו! חרקים! אפשר לצאת! כן, אנחנו חרקים. בואו נתחיל! חרקים חיים בבית, ואתם כלל לא יודעים, כי אנחנו מתחילים לחגוג רק כשאתם יוצאים. קשקשם ירדת אך זבל, מכין לו אבותו. זהריר הידענית, מגדת עתידות. היא יודעת הכל, אחי. רולי משתדלת, אך זה לא תמיד יוצא. חטיפי מרשל נפלא ואף לי מרוצה. חבורה, אדירה, בק בראש זה לא נורא. בק בראש, בוא נפגוש את כולנו. בק בראש! אבל אז אמר ההיפופוטם, אוי ואבוי, אני חושב שאני עומד להתעטש. וכפי שאתם ודאי מנחשים, זה בדיוק מה שקרה. היה שם בלגן גדול. גברת חנוקי המסכנה כוסתה בבוץ ולכלוך. או, ומה קרה אז? אני מגיע לזה. גברת חנוקי הסירה את המשקפיים, נגבה אותן בצעיף שלה ואמרה, נראה לי שאתה מרגיש מאוד רעב עכשיו. אני אוהב את הסיפור הזה. הוא אחד האהובים עליי. אתה יודע, אין דבר נחמד יותר מלשבת במקום חם ביום חורף קר ולשמוע סיפור. כן, זה נחמד. אפשר להמשיך? כן, בבקשה חטיפי. תקריא את הקטע שהיפו פוגש את השוטר ומועך את הקסדה שלו. לא כל כך מהר. קודם יש הקטע עם הקוץ והחביתה. אני לא זוכר איפה עצרתי. אז תתחיל לקרוא מההתחלה. היו היו שלושה מקקים שחיו יחד בתוך נעל. אני לא אוהב את הסיפור הזה, אני אוהב שירים. נערתי מקסימה, מגניב, דינג דינג דינג, ויש לה עיניים חומות, דובה דובה, היא ממש מדהימה, סקידלודלו סקידלודה, והשיניים שלה, אחי, מה מתחרז עם חומות? אדומות. והשיניים שלה, אדומות. יפה, חרוז מתאים. טוב, השיר הזה גמור. אז? מה נעשה עכשיו? היי! מה? בוא נשים רוטף חריף במיץ התפוזים של חטיפי. היי, כן! לא כדאי. למה? זוכר את הפעם הקודמת? כן, שלושה מאיתנו היו צריכים להוריד אותו מהתקרה. כן, הוא אכל באותו יום המון גלידה כדי לקרר את עצמו. כן, טוב. אז מה נעשה? בוא נעשה כיף! אני יודע. היי, אתה רואה את השניים האלה עם הספר? כן. נראה שמאוד נוח ונעים להם. כן, חמים כמו בורקס. אז בוא נכבה את החימום. כן, רעיון גדול אחי, תכבה את החימום. קיביתי. היי, כבר נעשה קר? אני קופה. כן. זהרירה מספרת עובדות מדהימות. ידעתם שאחד מהמקומות החמים על פני כדור הארץ הוא עמק המוות באמריקה? כל כך חם שם שאפשר לטגן ביצים על הסלעים. לא נראה לי שאסע לשם רק כדי להכין חביתה. היי. כן? פיל. איפה? לא, בדיחה על פיל. טוב. איך יודעים שיש פיל במקרר? זה קשה. איך באמת יודעים שיש פיל במקרר? קשה לסגור את הדלת. זה נכון. כן. תעזוב את המספריים, אמר הקוף, ותפסיק לחתוך את ציפורני הרגליים, הן נופלות למרק שלי. זה מוזר. זה גם מצחיק, אני צוחק כל פעם מחדש. לא, התכוונתי שזה מוזר, אני מרגיש שקר לי פתאום. אם כבר מדברים על זה, גם לי קר. נו טוב, לא חשוב, הקטע הבא יחמם אותך. הם הולכים להחליק בגלגשת באפריקה. תשמעי. לשמוע מה? איך נקרא איש שלג שהשתזף? אני לא יודעת. איך נקרא איש שלג שהשתזף? שלולית. טוב. מה? טוק טוק. מי שם? תדליק. מי זה תדליק? תדליק את החימום, נעשה לי קר מאוד. כן, זה מה שאמרתי לעצמי.
ידעתם שכוכב הלכת הקר ביותר במערכת השמש שלנו הוא פלוטו? פלוטו עשוי קרח והוא כוכב הלכת הרחוק ביותר מהשמש. לחיות עליו זה ממש כמו לחיות על קרטיב. ונעשה חם יותר וחם יותר וחם יותר. לא, מצטער חטיפי. מה? נעשה לו קר וקר יותר וקר יותר. אני קופה פה. גם אני. אם אני אשב כאן עוד הרבה, אני אקפה לגמרי. בוא נעשה משהו כדי להתחמם, כדי להמריץ את הדם. נקפוץ במקום. או, נשמע ממש כיף. זה כל מה שנעשה? חייבים להמשיך לזוז. אז בוא נשחק משחקים. אתה יודע, כאלה שצריכים לרוץ בהם הרבה. רעיון טוב. לך להביא את קשקשן ואני אמציא משחקים. יש לי משחק. הוא נקרא לרוץ אחורה. תיזהר שלא תתנגש בכולם. הוא ודאי יתנגש. יוגי, יוגי, יוגי. אוי, אוי, אוי. איך אפשר לדעת שקר בחוץ? אני לא יודעת. איך אפשר לדעת שקר בחוץ? פשוט יוצאים החוצה ובודקים. יוגי, יוגי, יוגי. אוי, אוי, אוי. כפפות? הן יכלו לחמם אותי. וגם הכובע. מי שלבש את אלה היה במקום קר מאוד. כמו כאן. כן. איפה הייתי? כן, רצתי אחורה. זה שיעור החלקה על קרח. מכיוון שאפשר לנוע מהר על הקרח, המציאו כל מיני פעילויות ספורט שאפשר לעשות עליו. אני אוהבת החלקה האומנותית. הקרח באולם הוא בעובי 7 סנטימטרים, ושומרים שהטמפרטורה שלו תישאר נמוכה כדי שלא יימס. לא קר לנו כאן, כי אנחנו כל הזמן בתנועה. אנחנו נועלים נעלי החלקה מיוחדות שמחוברים אליהם להבים. כשאנחנו מחליקים, הלהבים ממיסים קצת את הקרח. זה יוצר שכבת מים דקה מאוד מתחת ללהבים, וכך אפשר להחליק יותר בקלות. אחר כך המים שוב גופים. הילדים בכיתה הזאת רק מתחילים ללמוד להחליק. הם לומדים להחליק קדימה ואחורה. כשמתקדמים קצת, לומדים להחליק בצורה מסובכת יותר ולהסתובב. ממש כמו המחליקים המקצוענים. בק בראש! חברתי ענת כל כך משונה. היא תמיד מתלבשת בצורה לא נכונה. אני לובשת צעיף כשבחוץ נעשה קר. אבל היא יוצאת בגופיה. זה כל כך מוזר. כשחם אנחנו הולכות לים ויושבות בסירה לפטפט. אני בבגד ים והיא לבושה במעיל, באמת. כשהיא מתבלבלת, אני כבר יודעת מה לעשות. כשחם אני מנפנפת מעליה, וכשקר אנחנו מתחבקות. שני קווים ישרים. נעשה כאן קר. שלושה קווים מעוקלים קו זיגזג אחד. הצילו! פיל מעופף פגע בי! באמת, אני לא פיל! אף לי. מה אתה חושב שאתה עושה? אני לא חושב, אני יודע. אתה התנגשת בי. לא הסתכלת לאן אתה הולך? לא, אני רצתי אחורה. למה? בשביל מה? כדי להתחמם ולראות כמה אוכל להמשיך עד שאתנגש במשהו. כן, ובסוף התנגשת בי. כן, ורציתי להמשיך עוד קצת. בפעם הבאה אל תפריע לי בדרך. אני הייתי עסוק. ציירתי בדיוק ציור של זהרירה. אוי, לא. קשקשת עליו קצת. זאת אשמתך. הזזת אותי. אל תדאג, קשקשן. תצטרך לצייר שוב בכל מקרה. למה? כי זה לא נכון. מה פתאום לא נכון? לזהרירה אין שלוש עיניים. זאת לא עין שלה. זה הפה שלה. נראה כאילו היא בלעה חליל. אתה לא יותר טוב. זוכר שציירת את גן החיות? לא היו לי הצבעים הנכונים. לפילים אין פסים על הגוף. הזברה נכנסה באמצע. אוי, די. לך, תן לי כבר לצייר. לא. חטיפי אמר שאנחנו צריכים לזוז כדי להתחמם, וזה מה שנעשה. ונצליח להתחמם אם נרוץ אחורה? לא. הוא ממציא משחקים שיש בהם פעילות.
יופי, אני אנצח, אני טוב בזה. לא. כן. לא. כן. יש רק דרך אחת לבדוק את זה. נשחק במשחקים ונראה. נראה מה? שאני הכי טוב. אתה לא. כן? לא. כן? לא. כן? אתה יודע? מה? לא. אתה יודע כמו מה אני מרגישה? לא. כמו קרטיב כפור. בטעם לימון או טרוט? זה ממש לא מצחיק, קר לי. איך קוראים לפרה מאמריקה? תחזור שנית. תגידי לי את, איך קוראים לפרה מאמריקה? אמוריקאי. הבנת? הבנתי. קדימה, אולי תתאמצו קצת יותר? אף לי, אתה עשית 117 שכיבות צמיחה. קשקשן עשית 4. אני מוותר, הוא ניצח. יופי, עכשיו הרבה יותר חם לי. גם לי. אנחנו יכולים להפסיק? כן, כן, ודאי שאנחנו יכולים. המשחק הבא, ריצה במקום. תתחילו, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. היי, תראה איך החרקים האלה רצים במקום. כן, לא ראיתי ריצה כזאת מאז הפיל חטיפי את הפטיש על כף הרגל. כן. היי, יש לי רעיון. מה? מה דעתך שנשחק שוב בחימום? מה, לעשות שיהיה אפילו קר יותר? לא, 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 שיהיה חם, ממש חם. כן. זהו זה. מדבר, אחי, ממש מדבר. כן. היי. מה? מה זה מים קפואים? קרח. מה זה קרם שמנת קפוא? גלידה. ומה זה מיץ קפוא? ברד. מה זה בצל קפוא? לא יודע. זה משהו שאפשר לזרוק לפח. איזה ריח. חם לי. ולי חם מאוד. ואני מזיע כמו גורילה בסוודר צמר ביום שרב. או, חטיפי, איך אפשר להתקרר? אני כבר מעדיף לקפוא כמו קודם. יש לזה פתרון מצוין. מה? אני אכין לכולנו ארטיקים קרים. ארטיקים בריאים מיוגורט פירות עשיר. או, כן, בבקשה חטיפי. ואני אלך לשבת על קוביות קרח בכיור. קדימה חטיפי, איפה הארטיקים האלה? כבר מכין. זמן לזלול. לוקחים יוגורט פירות בטעמים שונים. במצב הרגיל היוגורט די נוזלי, אבל תכף תראו איך אפשר להכין ממנו ארטיקים. שמים בתוכם מקלוני עץ ומקפיאים כמה שעות בתא ההקפאה, והוקוס פוקוס, יש לנו ארטיקים. בקצת מזל תצליחו להוציא אותם מהקופסאות. והנה לכם ארטיק טעים, קפוא ומקרר את הבטן. היי, אנחנו ממש מתוחכמים, אחי, ממש מתוחכמים. כן, גרמנו להם להזיע כעוגן. וזה משעשע. היי, אחי, בוא נגביר את החימום יותר. לא, עזוב, אנחנו צריכים לשיר שיר, ואני לא רוצה להזיע כשאני שר. אתה צודק. קדימה, בוא נשיר. כן, והפעם נעשה את זה כמו שצריך, אחי. קדימה. כשבחוץ חם ויבש, אני קצת מתייאש. כשחם מדי מזיעות ידיי מרגיש כמו בתוך אש. בים אני נשרף, נהיה מאוד אדום, ולא משתזף אלא מתעייף ממש נצלה בחום. איזה יום מרגיז. איזה יום מרגיז. איזה יום מרגיז. מזג האוויר מוזר. כשנעשה קריר, האף אז מאדים. כשקר מאוד מתחילים לרעוד וגם מצטננים. הטמפרטורות מודדים במעלות. פעם קר ופעם חם, אף פעם לא מושלם. איזה יום מרגיז. איזה יום מרגיז. איזה יום מרגיז. מזג האוויר אותי מטריף. היי! איזה יום מרגיז. איזה יום מרגיז. איזה יום מרגיז. מזג האוויר אותי מטריף. היי, אחי, עכשיו חם לי מאוד. כן, אני ממש מזיע. בוא נחזיר את החימום למצבו הקודם, אה? רעיון טוב, אחי. טוב, זהו זה. כן, יש עוד דבר אחד. מה? החתולה כאן! מה, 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 מה?
אני אוהבת שחם לי. החום של קרני השמש מגיע ממרכז השמש, ששם חם מאוד. הגוף שלכם, וגם שלי, מייצר חום שחיוני כדי שנשאר בחיים. מעניין כמה מעלות יש היום. כנראה די חם אם כל האנשים האלה יצאו להשתזף בחוף הים. ידעתם שחום הגוף שלכם גבוה יותר מהטמפרטורות ביום קיץ חם? בקיץ הטמפרטורה בחוץ עולה בממוצע עד 32 מעלות. לעומת זאת, אם תמדדו את החום שלכם, תראו שהוא בערך 37 מעלות. חם בתוך הגוף שלכם יותר משחם בחוץ ביום קיץ חם. אתם רואים את כל העדים האלה? זה אומר שהמים בסיר רותחים ב-100 מעלות צלזיוס. זה חם מאוד. לא כדאי להכניס את היד לתוך הסיר הרותח הזה. אני רואה משהו שאני אוהבת מאוד, וזה קר מאוד. לאיש הזה יש מקרר שבו יש קרח. הקרח הוא מים שקפאו ב-0 מעלות צלזיוס. במקרר הוא מחזיק ארטיקים. הגברת הזאת ביקשה שיתבול את הארטיק שלה בסירופ שוקולד חם. זה טעים מאוד. היי, לאן את הולכת עם הארטיק? תביאי ביס! פח בראש! כך יותר טוב. נחמד מאוד. לשבת על קרח. זה מוזר. כשחם מאוד, כמו בקיץ, אין דבר שאני אוהב יותר מלשתות משקה קר ומרענן, או לאכול את הגליטות של חטיפי. אבל כשקר מאוד בחוץ, כמו בחורף, אני אוהב לחמם את עצמי במשקה שוקו חם וטעים. ימי. כן. זה מזכיר לי. תעלומת הסוכר הנעלם. נבדוק אם זה שוב יקרה. עכשיו, הנה כוס מים קרים. אני אפיל לתוכה קוביית סוכר. היא פשוט שוקעת לתחתית הכוס, כמו אבן. עכשיו אני אערבב קצת. קוביית הסוכר עדיין שם. עכשיו, מה בנוגע למים החמים? נכניס לתוכם קוביית סוכר, נערבב קצת. היא נעלמת. תעלומת הסוכר הנעלם. הוא לא נעלם. הוא פשוט נמס. הלוואי שאני יכולתי להיעלם, להיות בלתי נראה, להתגנב מאחורי אנשים ולעשות בו! חם לי. גם לי. בחיי. חם מדי. זה מוזר, עכשיו קר. מה זה מוזר? זה נהדר. באמת? בהחלט. את החום מודדים. התחתונים ורודים. מה? אני לא יודע, חיפשתי חרוז. בסדר. איפה היינו? היה לי חם. עכשיו, סתם. איזו שטות. פשוט טעות. תהיה גזעי. היי, אחי, אני תמיד גזעי. כן, גזעי. שמתם לב שתמיד יורד גשם דווקא כשלא רוצים שירד? נגיד שיוצאים לטיול או בחג פורים? אבל הגשם חשוב מאוד לצמחים, לחיות ולבני האדם. נראה שהחימום חזר למצבו הקודם. יופי, לא נעשה עוד שכיבות צמיחה. כן, מעניין למה פתאום התקרר. כן, ואז התחמם. היי, תסתכלו, ירד שלג. נהדר, נוכל לצאת החוצה. ולהתקרר. לא, נוכל להתחמם אם נבנה אי שלג. אל תתחממו מדי, שלא יימס. בואו, תביאו את המחליקיים. אני רוצה שאיש השלג ייראה כמוני. לא, הוא צריך להיראות כמוני. אבל אין די שלג לאף שלך. בואו החוצה, שלג ממש נהדר. אנחנו באים, חטיפי. חטיפי? כן. תיזהר שלא תחליק על ה... קרח. קדימה. בוא נלך להרים אותו משם. כן, לפני שיהיה לו קר.